שלום לכולם, אנחנו עומדים בראש חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות ולב כולם מבקש ומתפלל עמוק עמוק תפילה כמוסה וגם גלויה שיפתחו לפנינו שערי רחמים בכל המשמעויות של רחמים כפי שכתוב בספר ליקוטי מוהר"ן הרחמים הגדולים ביותר הם רחמים על הדעת. צריך לבקש רחמים, לא רק רחמים פיזיים, אלא רחמים על הדעת. לבקש רחמים שתהיה לנו דעת נכונה, וכמה אנחנו זקוקים לה. פרשתנו, פרשת שופטים, פרשה שפותחת את חודש אלול. והתורה מדגישה לנו את הקשר בין ירושת הארץ לבין העמדת השופטים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך. בכל עיר ועיר, בכל מקום, צריך שיהיו שופטים. בהמשך, צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. הוא מביא רש"י את דברי חז"ל, מלמד כדאי הוא מינוי הדיינים הכשרים להחיות את ישראל ולהושיבם על אדמתם. השיבה שופטינו כבראשונה חוו, חובר יחד עם קיבוץ הגלויות, כפי שהברכות האלה צמודות זו לזו, בברכת 18, כך גם כאן בתורה. ואנחנו בתקופה שלנו לא צריכים להיות יותר מדי חכמים בשביל להבין עד כמה משפט קריטי ונצרך לירושת הארץ. כל חברה שמה לה משפטים, משפט, שופטים. כל חברה מקבלת על עצמה עול של מערכת משפט, שהרי אי אפשר להתנהל בלי מערכת משפט. אבל מערכת המשפט אמורה להוציא אל הפועל את מגמת חיי החברה. לחברה יש מגמה, מטרה, ולאור המטרה הזאת נבנית מערכת משפט, ויש צורך בשופטים ושוטרים שידאגו לקיומה של אותה מערכת, שלאורה חיה חיי החברה. החברה לבד עלולה להיות נזילה, זולגת ימינה ושמאלה. המשפט אמור להיות העוגן היציב ששומר על החברה לאור מטרתה. ולכן כל כך קריטי שהשופטים והשוטרים והדיינים יהיו כשרים, בעומק הדבר של כשרים, נאמנים למטרתה של החברה. וכאשר השופטים לא נאמנים למטרת חיי החברה, אז החברה מסונדלת, היא קבלה את עצמה והיא אזוקה באזיקים. ואי אפשר לירושת הארץ בלי שמערכת המשפט תהיה נאמנה למטרת ירושת הארץ. ומעבר לכך, גם מבחינה רוחנית, חינוכית, השופטים עומדים בשער. לעמוד בשער זה גם במובן המעשי, כמשל, לעמוד בשער זה לעמוד בפרץ, לשמור על המערכת, כמו שדיברנו, וגם כפשוטו. בית המשפט תמיד עמד בשער העיר, ובועז עלה השער. בכניסה לעיר, לא רק בגלל הזמינות של העניין, אלא בגלל הסמליות של העניין. אדם נכנס לעיר והוא יודע, אלה המשפטים שלה, זה השופטים שלה, אלה פני החברה, זה מה שקורה בפנים. שער מלשון לשער. עכשיו, מה שאתה פוגש בשער, גורם לך לשער מה יהיה בפנים. כמו שער כניסה לאיזה ארמון יפה, או שער של ספר שבא להזמין אותך למה שיש בתוך הספר. השער הוא הסמליות שגורם לנו לשער ולצפות למה יש בפנים, מה יש בחיים. השופטים עומדים בשער ואמורים לספר לנו מה יש בתוך העיר, מה מתרחש בתוך החיים. אנחנו מופקדים על זה.
זה הדימוי החברתי שלנו אל פני החברה. וכדי לזכות לארץ ישראל צריך להעמיד שופטים ושוטרים בשער. אינני צורך ואין צורך יותר מדי להוסיף במילים כדי להבין עד כמה הדיבורים האלה נצרכים, קיומיים, אפשר להגיד גם כואבים. ועד כמה מתוך הכאב והאבסורדים אנחנו חווים בתוכנו את הזעקה ואת ההכרח הקיומי להשיב שופטינו כבראשונה, יועצינו כבתחילה, והסר ממנו יגון ואנחה. ומתוך המצבים הכל כך קשים סביב נושא זה, הולכת וצומחת בתוכנו ההרגשה והתביעה והציפייה וההבנה העמוקה שירושת הארץ והעמדתה של מערכת התורה, השקפתה של תורה, משפטיה של תורה, דרכיה של תורה, תורת החסד שלנו, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, תורת החסד הזאת שלנו, ירושת הארץ, והדבר הזה אחד הם. על בשרינו אנחנו מרגישים את זה, והמילים האלה שמהדהדות בתחילת פרשתנו, אומרות את הכל. מתוך ההתמודדויות הקשות, תלך ותצמח בנו הציפייה, וככל שהציפייה תגבר, בעזרת השם, גם הישועה תצמח. נחזור ונברך את כולם, את כל ישראל וכל משפחה וכל אחד וכל אחת, בעזרת השם, בשנה טובה ומתוקה, שיפתחו לנו בחודש הזה, בעזרת השם, דרכים חדשות, לתור ולחפש את עצמנו, את אלוקינו, ומשמיים, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו הארת פנים, להמשיך לצעוד קדימה בדרכנו הגדולה. חזק ונתחזק, חודש טוב ושבת שלום.